שגריר ישראל באו"ם גלעד ארדן, שלום לך. שלום ליטל ואמיר ושלום לצופים. בשעה זו מתקיימת הפגישה של ראש הממשלה נתניהו עם משפחות החטופים. שמענו לפני זמן קצר את נציגתה מדברת לתקשורת. אני מניחה שגם אתה מעורב בניסיונות להביא את מדינות העולם ושגרירים נוספים להירתם למאמץ הזה להשבת החטופים. כן, אני קיימתי ביום שישי אירוע מאוד גדול בתוך האו"ם לקראת הישיבה שהתקיימה של מועצת הביטחון. כי האמירה שלנו היא ברורה, לפני שמועצת הביטחון והאו"ם מדברים איתנו על מצב הומניטרי בעזה או צרכים דחופים וכו', קודם כל שיעסקו ויראו לנו מה הם עושים כדי לטפל באמת בבעיה הומניטרית הדחופה שקיימת פה באזור, והיא 100 עד 150 חטופים, בני ערובה, תקראו לזה איך שתרצו, הרבה מהם אזרחים, אין פשע מלחמה יותר גדול מזה, יותר בלתי אנושי מזה, כולל ההחזקה שלהם כמובן באופן שלא מראים לא לצלב האדום ולא לכל הארגונים הצבועים הללו שפונים אלינו את המצב שלהם, ולכן ודאי זה אחד הנושאים, אולי הנושא המרכזי ביותר והדחוף ביותר שאנחנו עוסקים בו מול גורמי האו"ם. השגריר ארדן, אבל אתה אומר יותר מזה, אתה אומר לשליח האו"ם למזרח התיכון שידיו מגואלות בדם. כן, אתם שומעים אותי? כן, כן, אנחנו שומעים אותך. כן, אני הזדעזעתי לראות את תור ונסלנד, שליח האו"ם למזרח התיכון, פוגש אתמול את שר החוץ של המשטר הנאצי באיראן, שקורא בגלוי להשמדת ישראל, ולוחץ את ידו, חיוכים. לא, באותו יום המנהיג של איראן, חמינאי, מציית סדרת ציוצים שבה הוא קורא להצטרף לפלסטינים. הם הרי החמאס מודים לאיראן על הסיוע שלהם לרצוח אזרחים, ושליח האו"ם למזרח התיכון, אין לו דבר, הם מגנים אותנו על הקריאה לאוכלוסייה בעזה להתפנות כדי למנוע פגיעה באזרחים, ולא מסוגלים לגנות בפומבי את משטר הרשע של איראן. אז זה פשוט נבזות. קראתי לו לשטוף את הדם של התינוקות שלנו מהידיים, והודעתי שאני יותר לא מתכוון לענות לטלפונים או לקיים שום פגישות או קשר עם אדון תור ונסלנד. דרך אגב, אחרי המלחמה הזאת, אני חושב שאנחנו חייבים לעשות הערכת מצב מה היחס שלנו לאום, וזה לא רק באמירות, זה לבטל ויזות, זה לגרש מכאן נציגי אום שמדווחים דיווחי שקר. הם צריכים להבין שהכללים השתנו. וצריך להגיד, השגריר ארדן, זה מצטרף לשנים שבה האום כל הזמן, כל פעם היה לוקח את הצד הלא נכון של ההיסטוריה, מגנה את ישראל במקום לגנות את המדינות שבאמת צריך לגנות אותן. אני מסכים איתך ב100%. אני חושב שהלקחים צריכים להיות מופקים גם ברמה הצבאית, גם ברמה המדינית וגם ברמה הדיפלומטית. זה לא מספיק שכל השנים צעקנו שהאום צבוע והאום מוטה נגד ישראל. צריך לנקוט צעדים אמיתיים בשטח שיזעזעו את אותם פקידים אדישים לחיי אדם של יהודים. זה לא יכול להימשך יותר בצורה הזו, ואנחנו ניתן להם להרגיש את זה ונותנים להם כבר להרגיש את זה עכשיו. כי כפי שציינת, המוסר הכפול הזה והאדישות לדם של יהודים לא יימשך יותר. השגריר ארדן, יש לך חלק חשוב בקרב ההסברה שעורכת ישראל מאז השבת שעברה ברחבי העולם. אז אחרי השלב הראשון בקרב ההסברה הזה והחשיפה הבינלאומית הנרחבת מאוד של כל סרטוני הזוועה מעוטף עזה, מה צריך להיות השלב הבא? תראה, לצערי, וידענו שזה יבוא, אחרי השלב שבו מביעים את כולם את תנחומיהם ומרחמים עלינו, ברור שברגע שישראל רוצה עכשיו לעקור את הטרור ואת המחבלים מעזה ויוצאת למבצע שאין מוצדק ממנו, ברור שהפוקוס התקשורתי והבינלאומי עובר לצערנו לסבל, כן, של האוכלוסייה בעזה ש... לא, את זה הבנו, אני שואל אותך מה אנחנו צריכים לעשות, איך צריך להיראות קרב ההסברה הזה בימים האלה, אחרי השלב הראשוני. כן, אני חושב שאנחנו צריכים, אני חושב שיש התגייסות חסרת תקדים, גם בעולם היהודי וגם של כל משרדי הממשלה,
ואנחנו צריכים להתמקד, להיות כל הזמן בהתקפה, גם בהסברה, כלפי כל מי שמנסה לדבר על החוסר הצדקה של ישראל. זה מבצע שהוא בעצם rescue operation, זה מבצע חילוץ והצלה, הרי זה לא נקמה, זה לא תגובה, זה מבצע לעקירת תשתיות הטרור של חמאס, וגם בהסברה אנחנו צריכים להיות עכשיו בהתקפה, אנחנו צריכים להזכיר, אני חושב שלא צריך להגיד כל הזמן שהאוכלוסייה בעזה היא כן או לא האויב שלנו, האוכלוסייה בעזה היא אויב, היא בחרה בחמאס, היא כל השנים, החמאס עדיין פופולרי בקרבה, ראינו אלפים מריעים למחבלים שחוזרים לעזה עם גופות של תינוקות ועם נשים שנאנסו. את התמונות האלה אנחנו חייבים להראות בעולם. זה אלפים רבים בתוך האוכלוסייה בעזה, שאנחנו עכשיו עושים הכל גם כדי לצמצם את הפגיעה בהם על ידי הקריאה להתפנות. אז גם בהסברה אנחנו צריכים להיות עכשיו בהתקפה, ואני חושב שיש הרבה התנדבות והרבה עשייה. אני הופעתי כבר בעשרות רשתות, וכולנו נותנים לזה את העדיפות העליונה כרגע. שגריר ישראל האום, גלעד ארדן, תודה רבה לך על הרעיון הזה, תודה. תודה לכם.